Yeah.
לשבת ולדבר. עכשיו הזמן, כי כל מה שבנינו כאן עלול להתמוטט. כבר לא נוכל להתחמק מן האמת. רגע של משבר לא חולף מתגבר. לא למדנו איך לוותר, ואם משהו צובט גם בלב עוד יום עבר, זה רק פועל לרעתנו, וכך אין שום ספק, אין עוד טעם להמשיך ולשחק. ולא חשוב לאן תוביל הדרך, יהיה בלב כאב, אולי רק המרחק אותנו. לא חולף מתגבר, לא למדנו איך לוותר, ואם משהו צובט גם בלב זה רק סימן, מותר עכשיו לקחת פסק זמן. דת מעריצים, כן, שרים איתך במקלה, טו-רו-רו-רו, טו-רו-רו-רו-רו. מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר? אל תיתן לזה לעלות לך לראש. כולם, כן, ומדברים לך.
לך. אתה חושב שהעולם לא מונח בבקיסך. Yes, so there's a, and then you'll learn.